טוב, אז ככה זה נראה אחרי שהות בתנור של חצי שעה. פשוט צריך לאט לאט להתחיל להסיר את הקליפה שהיא כבר רפויה, בגלל שהם היו בתנור כבוי חצי שעה. אתם רואים? לאט לאט. לפעמים זה יוצא מיידי ולפעמים זה קצת יותר לעבוד על זה. רצוי להחזיק נייר כדי לנגב את הידיים תוך כדי. אני נציג פה איזה מפית. בגדול, ככה אנחנו מסירים את שאריות הקליפה. היא יוצאת די בקלות. וכשסיימנו להסיר את הקליפה, אנחנו פשוט חותכים לרצועות ומרימים הכל ושמים בקערית. ככה אנחנו עושים עם כל שאר הפלפלים שהכנו. רצוי לגוון בצבעים. אם אין לכם מגוון צבעים גם טוב, זה טעים באותה מידה. פלפל הירוק הכהה הזה אני לא משתמשת בדרך כלל, אני משתמשת בו רק לפלפלים הכלואים. לדעתי יש לו טעם קצת שונה ואחר, ואני מאוד אוהבת את הטעם שלו בכלואים, אבל כל אחד לפי מה שמתאים לו. ככה אנחנו עושים את כל שאר הפלפלים. אז כאמור, אחרי שקלפנו את כל הפלפלים, אני מכניסה שן שום פתוחה בגסות וסוחטת חצי לימון. אחר כך אפשר לטעום ולתקן טיבול, כל אחד מה שהוא מעדיף. אז אני שמה בערך את החצי לימון ומלח, פלפל שחור גרוס ושמן. הפעם שמתי 2 פלפלים ירוקים ופלפל אחד אדום. ככה זה נראה. עכשיו אני מערבבת בידיים, זה הכי טעים, ככה אפשר להרגיש את זה טוב. ואני תואמת ולראות אם זה מספיק. נראה מושלם. ועכשיו אני אעביר את זה לכלי. וזה ילך לצינון במקרר. פשוט טעים. על פרוסה עם טונה, פרוסה עם טחינה, חומוס, אפילו ליד חביתה, או סתם בתור סלט נוסף בארוחה. אז תהנו.